כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה מהמסגד? יישבר. יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא הלך. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? קצת זעם. זעם? אה? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מה רחמה? למה אתה מרחם? למה אתה שלא אומרת חילוני? מה הוא מפסיד? הוא לא הולך בכל העולם. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק ערבים, חלק כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. כי הם משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמחווה, כל הערבים ימותו. וחלק מהם יהיו עבדים. נכבד את כל הסיפור שלך. ילדים, תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו להצליח ולראות... אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים, אין לי 1%! אימא שלי צריכה לשלם לי כחול! 10,000 שקלים! 100,000 שקלים! מה נראה לכם? פה ככה זה עומד! אימא שלי תשימה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה! אתם טבעתם את אימא שלי! עוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה מתזזים אותי בצבא ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להסליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חוות שלוש של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש היתר. רק לתרום, רק לתת!